פרויקט קפה אונו, למעשה זה מועדון קפה לניצולי שואה שמתקיים אחת לחודש. השנה הרחבנו אותו לארבע פעמים בחודש, והיום אנחנו עורכים את טקס יום הזיכרון לשואה. קודם כל אנחנו מאוד רוצים להנציח את היום הזה, להראות לניצולי שואה שזה יום מאוד יקר וחשוב לנו, ואנחנו רוצים להרחיב את המעגל של החברים שלנו גם בפרויקט קפה אונו. אני שמחה להיות כאן שעושים אירוע לזכר הזמן הזה שהיינו בתקופה כל כך קשה. נותקתי בתחנת הרכבת של עירנו כאשר השלחת אותי לזרועות נפתלי אחי הגדול בהיותי בן 7 שנים ומחצה. אני באתי כי זה לפני יום השואה ונתנו לי את הכבוד הגדול להדליק את המשואה, ושהילדים שלנו והנכדים שלנו והנינים שלנו לא יעברו מה שאנחנו עברנו בכל הגיהנום שהיה אז. אני מקווה שבארץ ישראל, איך שאנחנו עכשיו, יהיה לנו טוב יותר. אני שנה שעברה התנדבתי פה ועזרתי לקשישים, וגם שנה שעברה הייתי פה וגם השנה, ולדעתי זה מאוד חשוב להתנדב ולקחת חלק בדברים האלה, ובאמת לשמוע את הסיפורים שלהם. זה נותן לי דבר גדול שזכיתי לצאת מהגיהנום ולהיות בארץ ישראל היפה ולחיות חופשייה ולהקים משפחה עם נכדים, עם בן ונכדים, ולזכות להיות בין אנשים כמונו ובני ארץ ישראל. זה נותן לי להבין, אני בתור ילדה, שהכל מובן למעליו, לדעת שפעם זה לא היה מובן מעליו כל הדברים שאנשים קיבלו, ושאנשים עברו המון דברים כדי להגיע למה שהם היום.